אני כשהייתי קטן, אז להורים שלי לא היה כסף. היינו בגדים ואיזה היינו קונים רק בחג. וזה לא שהיינו 17 אחים, הייתי בן יחיד. קיצור, ערב ראש השנה, אמא שלי חוזרת מהשוק, שמה את הסלים על השולחן, קוראת לי, יצחק! אני בא וזה, מגיע, אני רואה על קולב, מכנסיים וחולצה לבן. נכנסי בגי כאלה, חליפה של איש. עכשיו, אני מההתרגשות, אני לא רגיל לזה. ישר הלכתי למדוד, הסתכלתי בראי, ובלי לשאול אותה רשות, רצתי למטה, למה רציתי שכל הילדים בשכונה יראו את ההופעה שלי. מה זה בגדים לחג? מי יראו את זה? סבא, דודה? רציתי שכולם יראו את זה. קיצור, מפה לשם, יורד למטה, דופק סיבוב, דאווין וזה. מגיע למגרש מאחורי בלוק של חבר. אומר לי, תשמע איציק, יש טורניר נגד הבלוק של הקווקזים. כמו שאני, עם הבגדים הלבנים, נכנסתי לעמוד שוער. מתאבד שיך, חבל לך על הזמן, קופין, צלבול, צלבול, רק שלא יהיה גול. קיצור, מפה לשם, על הדוניה וזה, זמן עובר, נהיה 6 בערב. עכשיו זה ערב חג. אני רץ הביתה, אני מגיע, אני רואה השולחן כבר ערוך, אנשים צריכים להגיע. אמא שלי מסתכלת עליי, נהיה לה שחור בעיניים. הסתכלתי בראי, פתאום הבנתי למה. ישר לקחה אותי לחדר, הורידה ממני את כל הבגדים, זרקה אותם למעלה בארון והלדרה לי משהו ללבוש משנה שעברה. אבא שלי יוצא מהמקלחת, מסתכל עליי, מסתכל עליה. הוא אומר לה, איפה החליפה החדשה? נתתי לך כסף לקנות בגדים לחג. היא אומרת לו, תשמע, וזה, וואלה, זה עדיין טוב לו משנה שעברה, בשביל מה לקנות בגדים לחג? מתחמם. הוא אומר לה, איפה הבגדים לחג? נתתי לך כסף, מה עשית איתו? מספרות? איפה הבגדים לחג? בא עליה, קפץ עליה וזהו, אחרי זה אני ברחתי משם. אבל... אחרי זה לא ישבה איתנו בשולחן של החג. הוא אמר לכולם שהיא חולה. יום אחרי זה עזבה את הבית.